everyone, and welcome to this year's fifth grade show. This year, we had to be more creative than previous years. We decided to make a movie in Ivrit. It was not easy to do everything on Zoom and camera because we really wanted to be on stage. Still, we sat, thought, wrote, and shot our film. Our movie, If I Had One Wish, tells the story of fifth graders who find a magic spinning dreidel with a genie inside. They think that the wishes that he will fulfill will fix their lives. But then they understand that there are wishes that can actually complicate their life and not really fix it. The children learn to be happy with who they are and what they have. The famous sage Ben Zuma said, "Who is a rich man? He who is happy with what he has." When we are happy with what we have, we feel the best in the world. The children discover that only with the help of good friends can one fulfill wishes that will endure forever. Moro Shra. No one will understand. Let me translate. Shalom lekulam, ubruchim haba'im le'atzaga hashana shel kitah he. Hashana hayinu tzrichim liyot yoter yetzirati mishanim kodmot az yatzanu b'shulchan seret. Se lo haya kal la'asot hakol bazum ki ratzinu liyot al habama. בכל זאת ישבנו, חשבנו, כתבנו וצילמנו את הסרט שלנו. בסרט שלנו, אם הייתה לי משאלה אחת, מסופר על ילדים בכיתה ה' שמוצאים סביבם קסמים עם ג'יני סגול וחושבים שהמשאלה שהוא יגשים להם תסדר להם חיים יותר טובים. אך הם מבינים שיש משאלה שעלולות לסבך את הכל ולא ממש לסדר אלא להפך ולסבך את החיים. הילדים למדים להסתפק במועט. חכמנו אמרו, איזה הוא עשיר השמח בחלקו. כאשר אנחנו שמחים עם מה שיש לנו, אנחנו מרגישים הכי טוב בעולם. הילדים מגלים שרק בעזרה חברים טובים אפשר להגשים משאלות שישארו לעד. אוקיי, אפשר להתחיל? שלום ילדים וילדות, השנה בית הספר עורך מופע כישרונות. כישרונות is your talent. אז אם יש לכם כישרון בריקוד, שירה, הצגה או כל דבר שאתם ממש ממש טובים בו, תשלחו לי אימייל עם וידאו או לינק ואני אשמח לראות אותו. להתראות! יואו, איזה יופי, אני רוצה להיות במופע כישרונות של בית הספר, אני יודעת לשיר. גם אני רוצה להיות במופע, אני יודע לרקוד. כן, גם אני רוצה להיות במופע, אני אשלח אימייל למור אושרה. סביבון מזהב. וואו, הוא ממש יפה. אני אשים אותו בכיס שלא הולך לאיבוד. נועה, בואי תשחק איתנו. אנחנו משחקים בחדר. אני כבר באה. נו, מהר. כמה זמן לוקח לה? יקירי, סבלנות למה שאת תמיד אומרת. כן, סבלנות. הנה נועה באה. מה דיברתי עם הבנים? רציתי לשחק איתם, אבל הם לא רוצים. אל תשבי לב, אל תדעת שכאשר הבנים משחקים, הם לא מספרים אף אחד למשחק. אני יודעת, הלוואי שהיו נותנים לשחק איתם. הייתי מראה להם את הכישרון שלי. אני יודעת, את
משחקת כדורסל ממש טוב. אני מבח בגדים דומים. ונקנה כדורסל בסבא לרב. כן, אני רוצה גם כסף רעודה לזה. רעיון ממש טוב. אני אגיד את זה לגברת H. כן, בנות, איך אני יכול לעזור לכן? יש מה הרעיון. מה הרעיון שלכן? אנחנו רוצות להקים קבוצת כדורסל לבנות. כן, אנחנו גם אוהבות כדורסל, והבנים לא נותנים לנו לשחק בסל של בית הספר. בוודאי, אני יכול לתת לכן את הסל שבמקרש הטניס. בנות שולטות, אין ספק, מצידנו תתנתק שעות יותר יפה, מגבשות יותר טוב, בניגוד לכן גם נוהגות לשוק הן עם הרבה יותר חכם תפלימו וגם הרבה הרבה יותר אסתית לא מתביישות ברגשות, אנחנו לא בוחות בסתר עם חברה קוראת לי, לא רואה אותך ממטר הם שולטים, זה ברור ומובן לא קלטן את זה עד כאן אז חבל על הזמן חייבים לנצח, חולים על משחקים לכן אנחנו גם מצחיקים זה לא כוחות בנות, זה לא הולך להיות קל אנחנו לא סופרים אתכם בכלל בנים או בנות, אי אפשר זה מזה כמו סיר ומזה, שולחן וכיסא כמו שוקולד וניל, לא משנה איכן או באיזה אמא, אני מכינה שיעורי בית. מצאתי את הסיבון. נו. הבאסד על הבים במבו. אני הג'יני הכי מהמם. יפה, חכם, מלהיב. אני לא אתן רק משאלה אחת. מה משאלתך? מה? מי אתה? מה אתה עושה בחדר שלי? מה השם שלך? ג'יני בטטה במבום? שמי הוא ג'יני כל הבאסד על הבים במבו. אני הג'יני הכי מהמם. יפה, חכם, מלהיב. אני נותן רק משאלה אחת. מה משאלתך? אני אסביר לך לאט. יש לך רק משאלה אחת. אני אקרא לך ג'יני בטטה במבום. אז גם המשאלה שלך תהיה בטטה. טוב, מה אני הכי רוצה בעולם? מה אני הכי הכי רוצה בעולם? אני יודעת. אני רוצה לשחק כדורסל כמו בן. ככה הבנים ישחקו איתי כל הזמן ואני הכי טובה שהם יתחננו לשחק איתי. רגע, לפני שאת בוחרת, יש לי משהו להגיד לך. תדעי מה טוב בשבילך בלי שיגידו למה ואיך והכל עוד מחכה לך יש בליבך את כל התשובות קחי איתך כל מה שתרצי תעשי רק מה שטוב לך תראי שהכל עוד יתגשם לך בסוף עוד ידלקו האורות יש בך עולם שלם מלא חלומות תבחרי כל מה שבא לך להיות ותאהבי לפני הכל את עצמך תחייכי גם אם כלום לא הולך ותראי אף פעם לא מאוחר אל תשאירי את הכל למחר יש את היום וגם בימים משונים שלא הכל יהיה ברור לפעמים בעיניים בשמיים תמצאי בעצמך את הכוחות
תרקדי את עצמך מול מראה, תאהבי את כל מה שאת רואה, כי את שמש, את מוארת, אז אל תפחדי לגלות שיש בך עולם שלם מלא חלומות. תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את הכל למחר. יש את היום, יש את היום, יש בך עולם שלם תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא יש לך, עולם שלם עליך לראות. תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את הכל למעלה. יש את היום. וואו, ג'יני, אתה שם ממש יפה. טוב, לא משנה. זהו, החלטתי. אני רוצה לשחק כדורסל כמו בן. טוב, בסדר. יובי של מהקמנט. טרילילו, טרילילו, תתמלא המשאלה. יש לי פנים של בן, יש לי שפה של בן, יש לי שיער של בן. לא, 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 איפה ג'יני? ג'יני! מה זה? זה ריבון מזהב? אני חייב לספר לחברים. שמעתם שיתר את המופעות ישנות בבית ספר ברמן? כן, ויש פרס גדול. מה הפרס? שמעתי שמקבלים איש רואו לעשות שריבי שבוע. לא רק זה, גם מקבלים שיעור פרטי עם השף רב חטא. יא, איך באוי סושי. תפסיק לדבר על אוכל, אתה עושה אותי רעב. טוב, בואו נדבר על המופעות ישנות, מה אנחנו יכולים לעשות? לשיער! אנחנו ממש לא טובים בזה. יש לי רעיון, אולי לרקוד. כן, כמובן. חברים, אני חייב לספר לכם משהו. אתמול הלכתי ברחוב ונפל עליי סביבון. סביבון? מה, מהשמיים? כן, מהשמיים, פתאום נפל עליי סביבון. סביבון מיוחד, מזהב. מזהב, תסיק, להמציא על סיפורים. אני לא מאמין. אני גם לא מאמין, תראה לנו. אמרתי לכם סביבון מזהב. וואו, איזה מגניב. תנסה לצובב אותו. אני מנסה, זה לא מצליח. תנסה שוב. אני מנסה. חברים, אני פה. על מה כולם מסתכלים? וואו, ג'יני. שמי הוא ג'יני הבסקט לבין במבו. אני הג'יני הכי מהמם. יפה, חכם, מדהים. אני נותן לך משאלה אחת. מי שאתך? תבקש ממני אוכל פסטה ממתקים. הר של שוקולד. לעבור את מוכן השורשים של מור אביבה. רגע, מה אנחנו הכי רוצים? לסקוב במופעה, כישרונות. אז יש לי רעיון. בואו נבקש מהג'יני לדעת לרקוד כמו הרפתן הכי טוב מכולם. לא, מסכימים? כן.
אז תבקש ממנו. תיני הרכה, אנחנו רוצים לדעת לרקוד כמו הרקדן הכי טוב, הכי מפורסם בעולם. הרקדן הכי מפורסם בעולם שאני מכיר הוא מיכאל בריזניקוב? כן, אנחנו רוצים להיות כמו בריזניקוב. אין שום בעיה מלא משאלה. תני לי לו, תני לי לו, תתמלא המשאלה. היי בנות, מה נשמע? יש משהו חדש בבית הספר? שמעתן, מה קרה? מה קרה? הבנים התקלו קוד כמו בלעינות בשיעור נדמלות. כולם רוצים לזכור במפע הכישרונות. שבוע בלי שיעורי בית זה ממש חלום. טוב, זה ממש חלום בלי שיעורי בית לשבוע. וגם סושי טעים עם הרב פפר. אני אפילו לא יודעת להופיע, אם יהיה לי אומץ להופיע לפני כל בית הספר. אוי, גם אני. אני רוקדת ואני מנסה לתכנן מה לרקוד. יש למישהי רעיון? אולי, is it your pop? או איזה מנגינה של בלט, אם את אוהבת את זה יותר? אני רוצה לשיר שיר. יש שיר שלמדנו בכיתה של מורה שרת, אצלנו בחצר. אני הולכת לשיר את התקווה. רופר, אני שרה את התקווה. אבל גם אני רוצה לשיר את התקווה. אולי תשאו ביחד. מה עם שירים של נועה? קירל, היא אמן מפרסמת בישראל. כן, אני אוהבת את השירים שלה ושל הרל סקאט. איך זה מתחיל? שאני עולה למעלה. שלוש, שתיים, אחד, אקשן! Oh,
אני רוצה שתתחברי לילדה הנועה, זאת שחמה לרוח. עבדה קשה והצליחה. אני רוצה שכל ילד וכל ילדה שירו את הקליפ הזה, ידעו שיש להם גם כנפיים, והם רק צריכים למצוא אותן. אנחנו ממש טובות. אנחנו יודעות לשיר. נכון. אנחנו יודעות לשיר ולרקוד. אני ממש מתרגשת. גם אני, מופעת כישרונות הזה עושה אותי שמחה. אתן חושבות שיש להם סיכוי לזכות? אני אלופה, נגנית מספרך. לכולם יש סיכוי לתידי. צריך לעשות הכי טוב שאפשר. כן, אין מה להילחץ. טוב, אני חייבת ללחם, יש מה שיעורי בית? כן, אני אפילו לא התחלתי. אני באמצע, תודה להתקשרתם לספר. ביי מנור. ביי! גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים למופע כישרונות של בית הספר ברמן. השנה החלטנו לעשות מופע כישרונות כי פשוט הילדים שלנו מאוד מוכשרים. הילדים ייבחנו בשירה, ריקוד, הצגה, התעמלות, או כל דבר שהם היו רוצים והם ממש טובים בו. קבלו את השופטים שלנו, דלית, יקירה וארי. השופטים יעזו לנו לתת ניקוד ולשמור מי ינצח בתחרות ולזכות בשבוע ללא שירי בית ושיעור סושי מדהים עם כבוד הרב ושף פפר. ועכשיו מילה מהשופטים. שלום לכולם, שמי דלית ואני ממש מתרגשת להיות פה. שלום לכולם, שמי יקיר, ואני שמחה להיות במופע כישרונות של ברמן. שלום לכולם, שמי אורי, ואני חיכיתי כל השנה לרגע מיוחד הזה. גבירותיי ורבותיי, בואו נתחיל עם המתמודדת הראשונה היא דינה. אחינו כל בית ישראל Israel anetunim batara batara uvashibya
העומדים בין בים ובין בים המשנה. המקום ירחם, ירחם עליהם, יוצאים משכן. ירחם ובליור, ומשיבו לגאולה, שתה בגלה ובזמן קרים, ונאמר אמן. תודה רבה לדינה, שופטים. מה אתם חושבים? טוב מאוד. יפה. לא צריך להבין, זה בסדר. ועכשיו קבלו את מתמודדת מספר 2, לאה. תודה רבה שופטים. בואו נמשיך למתמודד מספר 3, נתנה. וואו, מקסים. משהו שונה מהממים. ראיתי טובים יותר. ועכשיו מתמודדת מספר 4, יקירה. קבלו את דלי, מתמודדת מספר 5. וואו, תגילים יפים, הידה הזאת ממש מוכסרת. וואו, דלי, תראית את זה שאת משתתפת במופעה? הסרטון קצר. מסכים עם יקירה, הסרטון קצר. אך מעניין מאוד, אך מעניין מאוד. ועכשיו מתמודד מספר 6, זה והכוסות שלו. מעודדות מספר 7, זהבה וכרמית ינדנו לנו בפסנתר.
מאוד. המנגינה הזאת ממש מרגשת. קבלו בבקשה את מתמודדת מספר 8, יקירה לב הריקוד המאוד עדו. Go. Tight. Push. Yeah! ריקוד מאוד יפה. אני אהבתי את הקפיצות. אני לא אהבתי. קבלו את מתמודד מספר 9, רענן. ועכשיו המתמודדת האחרונה חביבה, מספר 10, אלה. הנקודות נסברות, בואו נחכה לתוצאות. תודה רבה שופטים נכבדים, והזוכה או זוכה הוא או היא, השם היא לאה כהן מכיתה 5A. אני עצוב, ממש רציתי לזכור. כן, גם אני ועוד אחרי מה שעברנו עם הג'יני הזה. זה לא נורא. מה, גם לכם היה ג'יני? החכמים אומרים, איזה הוא השיר השמח בחלפו. את צודקת, פני, מה אתם אומרים? בואו, לא נעשה מזה סיפור. זה כמו שיר, אהו, הסיפור. קדימה, בואו נסיים את זה ביחד. איך השיר מתחיל? אהו, הסיפור שלי מתחיל בפיים. אהו, הסיפור שלי מתחיל בפיים. איו, הסיפור שלי מתחיל בבית. איו, הסיפור שלי מתחיל מזמן. הכל הלך לי הכל הלך לפי הספר. ואז מתחילה איו, ואז מתחילה בלגן. יד ביד הלכנו דרך.
לספר סיפור מצחיק, סיפור אחר לפזר לאנשים מנגינות וחיוכים ואף אחד לא יפריד, לא לא אף אחד לא יפריד, לא לא אף אחד כבר לא יפריד בינינו Auction. Dis. Dis. Go. Mirror turn. No! I'm okay. Don't worry, right. I'm okay. Alright. I'm okay. Just relax. Think of happy times. Alright. Hello, COVID. Action. This time it's action. For sure. Kvitav kablu kablu et mi modede mis Harry mis Rasha. We're starting. Ken Yeshla si. It's Ken. This year we had more to be blah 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 blah. More Shrek, can you try to say this year? You know, territory. Oh, the dash of team. Wait, okay. It can share love. Stop. Stop it, Uncle. Action. Oh, in a cocktail. Ballon de Berita. כן, בנות, איך אני יכול לתת לכם? לא. איך אני יכול לעזור לכם? לעזור לכם. היי, אני יכול לתת לכם את הסל במגרש התסעד. בוודאי. Where are you going? Turn around. He just told me. Okay, never mind. What was that? Shmi Poo, Jimmy called a bus to the Bim Bam Boom. And he had Jimmy Ha Hinaman. Your fair, ha ha. Not him. Buzz. My hair? Your hair. I'm a fancy girl. Gamma me haiti yelled. יד ביד הלכנו דרך אין לי מישהו כמותך My festival Action. Action. We're starting, right? Yes. No false alarms? No. Wait. Let's go. No bouncing.
Hello everyone, and welcome to this year's great show! הסיפור שלי מתחיל בבית. הסיפור שלי מתחיל מזמן.